אלוף משנה אסף חממי היה מהראשונים להסתער על מחבלי חמאס בשבעה באוקטובר. באותה שבת שעה בבסיס האוגדה ברעים יחד עם בנו הקטן. ממש בשלבי הראשונים של המתקפה קיבל דיווח על חדירה לקיבוץ נירים הסמוך. הוא השאיר את בנו בחפק ויצא עם שני חייליו להגן על הקיבוץ. מדובר בלוחם עם רצון, עם חתירה למגע ברמה הגבוהה ביותר שיש. כל מי שפגש אותו זכה להכיר קצין עם יכולות מקצועיות שאין שני להם. חממי, מפקד החטיבה הדרומית באוגדת עזה, פתח בעצמו את שער הקיבוץ ונלחם בגבורה במחבלי הנוח'בה. הוא נפצע קשה ומת מפצעיו. גם שני לוחמי החפ"ק שלו נהרגו. גופותיהם נחטפו לעזה. אם הוא כבר נחטף, הוא עדיף לחטף בצורה שהוא בא נחטף ללא רוח חיים מאשר ברוח חיים. זה דבר שדיברנו עליו, זאת הייתה הדרישה שלו, זה היה הציווי שלו, שאם חס וחלילה יקרה מצב שמישהו יחטף, עדיף חייל צהל ללא רוח חיים בידי האויב. רק אתמול, בדיוק ביום הולדתו 41, הותרה לפרסום ההודעה על מותו, אחד משלושת הקצינים הבכירים ביותר שנהרגו עד כה במלחמה. המציאות סביבנו מורכבת ומשתנה ללא הפסקה. מציאות כזו אשר דורשת מאיתנו להישאר מלוכדים למען משימה אחת ברורה, ביטחון המדינה. אסף הוא אדם מיוחד שנגע בכולנו, בכל מי שהיה פקוד שלו וכל מי שפגש אותו. כשאנו רצים, הוא תמיד אמר, בשביל מה שהרגליים יגעו בקרקע? עדיף לרחף. אני אוהב לרוץ מהר, אני אוהב שהרגליים עפות קדימה. זה בדיוק מה שאפיין אותו, היכולת הזאת לרחף מעל סיטואציות, להיות מעליהם. חממי התגייס לגבעתי ב-2001. ב-2010 קיבל את אות מצטיין הרמטכ"ל. פיקד בין היתר על גדוד צבר וחטיבת הנגב. במאי, בשנה שעברה, מונה למפקד החטיבה הדרומית. הנה כאן, ולצידם של רב סרן בנייה שראל, זכרו לברכה, שנפל בצוק איתן, ומפקד סיירת הנחל, סגן אלוף יונתן צור, זכרו לברכה, שנהרג גם הוא ב-7 באוקטובר. חבריו ליחידת רימון. הצניעות זה בדיוק מה שאפיין אותו, לא הדרגות. תמיד הוא אמר דרגות מצ'וקמקות או תפקיד מצ'וקמק. הוא לא ראה את המעמד שלו, את היכולת שלו, את ההרצה של אנשים כלפיו. הוא לא ראה בזה שום עניין. המטרה של לשמור על, באמת, לשמור על אזרחי ישראל, היא זו שהניע אותו בחיים. כל מה שהוא עשה היה נראה לך קל, הוא מדלג מעל זה. בקרב סיפרו שתכנן לסיים את תפקידו ולצאת ללימודים בחול. כולם מדברים על אדם מזן אחר, מודל לחיקוי שהשפיע מאוד על כל מי שזכה להיות ולהילחם לצידו. הוא הותיר אחריו אישה ושלושה ילדים. יהי זכרו ברוך.